ערב טוב, לחלקנו סוף של יום עבודה. הנושא של ההרצאה שלי, האם יכול להיות שיש לה דבר כזה שנקרא אלרגיה לעבודה? אז ברוח השאלה הזאת, אני רוצה להביא לכם, לשתף אתכם באיזה סרט קטן שמשתף את הגישה של כולנו לעבודה. אתם יודעים שלפי הסטטיסטיקות, שליש מהחיים הבוגרים שלנו אנחנו נמצאים בעבודה. אז הנה גישה קצת של עולם החי לנושא. הנה כיצד אנחנו עוזבים את העבודה ביום חמישי או ביום שישי. סוף שבוע ויום ראשון בבוקר או שני, תלוי מי חוזר מתי. אנחנו אוהבים לעבוד סך הכל, אבל בשליש הזה של החיים שלנו הוא בכל זאת גלומים כמה סכנות. חלק מזה הם סטטיסטיות, פשוט אנחנו נמצאים שליש בעבודה, אז שליש מהחיים שלנו יכול לקרות משהו. חלק מהעבודות הן עבודות שנחשבות קצת מסוכנות, ותי כאן דוגמה לכמה עבודות קצת מסוכנות. זה איש שעובד כמחזיק מטרות בצבא הקמבודי, זה אנשים שעוסקים בעבודה בגובה מאוד רב. האיש הזה במשרד קצת עובד בלחץ, והאישה הזאת בגן חיות יש לה את הסיכונים שלה. גם מבחינת מחלות אור, מסתבר שאפשר לרכוש בעבודה כמה וכמה מחלות אור. אנחנו קוראים להם מחלות אור תעסוקתיות. אם כשאנחנו חושבים בעיקר על מחלות בתעסוקה בעבודה, עיקר השיחה תהיה בעיקר בנושא של צווארון כחול בדרך כלל. כלומר, אנשים שעובדים עבודות כפיים, פחות עבודות משרדיות. גם שם יש כמה סכנות לבעיות אור, אבל קצת פחות מזה. אז כשאנחנו חושבים על אנשים שהם בצווארון כחול, אנחנו אומרים, אוקיי, עיקר הסכנות בדרך כלל מה שאנחנו חושבים שיכולים להיות להם, זה עבודה עם מסעות כבדים, עבודה בתנאים לא נוחים. ותמיד חשבו שבאמת המחלות התעסוקתיות הכי שכיחות הן מחלות של מערכת השלד, גב, ברכיים, דברים שנשחקים עם הזמן. והסטטיסטיקות קצת הפתיעו אותנו. חשבנו שמקום ראשון מחלות, נקרא להם אורתופדיות, מקום שני מחלות של אף אוזן, שמיעה, בעיקר אנשים שעובדים ברעש רב לתקופה מאוד ארוכה. והסטטיסטיקות הוכיחו שדווקא אור מהווה את המקום הראשון מבחינת מה יכול לקרות לנו בתעסוקה, שמחלות אור מהוות בערך 30% מנפח של כל הבעיות התעסוקתיות. ובמדינות שמתקדמות ובאות קצת יותר לטובת העובד, אנחנו גם יודעים לדעת כמה זה קורה. המספרים הם בערך 2 מקרים לכל 1,000 עובדים במשרה מלאה, ושמדבר על מקומות מסודרים זה בעיקר האיחוד האירופי וסקנדינביה. כלומר, מחלות אור זה עניין שמעסיק מאוד את האדם, את הרופא, את החברה, וכשאנחנו מדברים על מחלות אור בתעסוקה, עיקר המחלות אור, עיקר מחלות האור, הן מחלות שקשורות באלרגיה או בתגובה לחומרים שנמצאים בסביבת העבודה. מה זה בעצם אלרגיה, אם נרצה להגדיר אותה בכמה מילים? כולנו כל הזמן מדברים אלרגיה, אני אלרגי, דוקטור, אני חושב שאני אלרגי, או הרופא אומר לך אתה אלרגי. מה זה בעצם אלרגיה? אלרגיה אומרת שאנחנו בעצם חיים באיזושהי מין סביבה, שהיא סביבה שקצת נקרא לה עוינת. אנחנו נלחמים בכל מיני גורמים שיכולים לעשות לנו דברים, והגוף שלנו מנסה להגן עלינו. אחד האמצעים של ההגנה זה מערכת החיסון. כשמערכת החיסון מגיבה בצורה מופרזת לגורמים שברוח הימים האלה המילה לכאורה, אז לכאורה לא אמורים לעשות לנו שום דבר, והתגובה היא תגובה מוגזמת, מופרזת, זאת בעצם אלרגיה. אז אם אנחנו נסתכל ככה בצורה סכמטית, מה זה אלרגיה, או בעצם כפי שהיא מתבטאת כדלקת אור ממגע, אנחנו מסתכלים על איזשהו חומר שנמצא במגע עם האור. בהתחלה הוא לא עושה לאור שלנו שום דבר, כלום, האור לא מגיב אליו, אבל כמה תאים מתחת לפני השטח כבר מתחילים לפעול, ובעצם גורמים למערכת החיסון שנמצאת איפשהו פה למטה, להתחיל להכיר את אותו חומר, נקרא לו מעכשיו אלרגן. אותו אלרגן לא במגע הבא ולא במגע הבא, אבל במגעים חוזרים מתחיל כבר להדאיג את מערכת החיסון,
ובאנשים מסוימים, באיזשהו שלב, לא ברור בדיוק מתי ולמה, תבוא התגובה. והתגובה תתרחש ותיראה כמין דלקת של האור, או בלשון העם, אקזמה. כשאנחנו מדברים על חומרים בתעסוקה, הפוטנציאל למגע הוא עם חומרים רבים, מאות אלפים. היום אנחנו יודעים לזהות בערך 4,000-4,300 חומרים שיודעים לגרום לאלרגיה בתעסוקה ובכלל אלרגיה בחיי היומיום. החומרים האלרגנים הנפוצים הם מתכות, ניקל, מי שמכיר, סטטיסטיקה אומרת שלפחות 10% מהאנשים סבלו מאלרגיה לניקל. הנקודה היא התגובה לעגילים, מה שנקרא בלשום האינפקציה. אין כאן אינפקציה, אין פה תהליך חיידקי, אלא פשוט אלרגיה של הגוף לחומר שנקרא ניקל בעגילים, אוקיי? הניקל, אותה מתכת, קיימת גם בעוד כמה וכמה תהליכים תעסוקתיים, ואנשים יכולים לרכוש אלרגיה לניקל. חומר נוסף שגם היה בחדשות נקרא PPD, או בשם המלא שלו פרפנילן דיאמין, זה אותו חומר צבע שחור שחלקנו צובעים את שיער ראשנו מאפיר בשחור או בגוונים אחרים, זה אותו חומר שנקרא PPD. למה הוא היה בחדשות? כי אנשים הגיבו לקעקועי חינה שאנשים עושים בעיקר באילת, בזמן החופשה, ילדים וגם אנשים אחרים, אותו חומר הוא אלרגני מאוד חזק, ואז אנחנו רואים פתאום אקזמה בצורה של קריש או טרבל או כל מיני דברים מהסוג הזה. חום מצוי במלט, במוצרי אור, גומי למיניהו, גומי גם נמצא בכפפות, כלומר יש פה איזה חרף פיפיות, אנחנו מנסים להגן על עצמנו על האור עם כפפות, אבל מצד שני אנחנו יכולים להיות גם אלרגיים לכפפות. דבקים, שמנים, דלקים, מזון, מזון לא רק בבליעה, גם במגע יכול ליצור אלרגיה, בעיקר בעובדים שהתעסוקה שלהם זה הכנת מזון. אז מה המקצועות בסיכון? מסטטיסטיקות עולמיות, ספרים, חקלאות, מקצועות הבריאות, אנחנו כרופאים, כאחיות, חשופים לחומרים שמגרים את האור, מכונאות, עובדי בניין ושיפוצים. אז בעצם נשאלת כשאלה שכל יהודי שואל את עצמנו, אוקיי, דוקטור, בסדר, מה זה אומר? זה אומר לא מעט, זה אומר גם שזה עולה הרבה כסף. מה זאת אומרת? ממה מורכב החשבון? מה זאת אומרת? הסיפור עולה הרבה כסף. זה אומר שזה עולה עלות של טיפולים, עלות של ביטוחים, משפטים, תביעות, אובדן ימי עבודה. כל החשבון הזה מסתכם ב... זה הסכום, $1 מיליארד בשנה. וזה מ-85 בארצות הברית. עשו את הסטטיסטיקות, זה המון, המון כסף לאוצר המדינה. וזה בעצם הדרך להבחן אלרגיה. זה בעצם טסטים מוריים, בכל תא ותא כזה אנחנו מכניסים חומר, אותו חומר הוא חומר אלרגן, ואנחנו בעצם עושים פרובוקציה לגוף כדי לנסות להבחן למה האדם אלרגי. המדבקות האלה נשארות על הגוף סביבות ה-48 שעות, מוסרות, ואחרי יומיים שלושה, זה מה שאנחנו מצפים לראות. זה תגובות, אדומות, אנחנו יודעים, אוקיי, האדם אלרגי לחומר הזה, או הזה, או הזה. אני רוצה לספר לכם איזה שני סיפורים אנושיים. סיפור אנושי אחד הוא של אותו אדם שסובל פה מאיזושהי אדמומית ברגל. האדמומית נראית על פניו לא משהו, אבל כשהיא הייתה לוהטת וחמה, אותו אדם לא יכל לעבוד. הוא היה מלגזן. מלגזן באחד מהחברות הגדולות בשוק, הוא היה צריך ללבוש נעליים מסוימות, נעלי בטיחות, ובעצם התפתחה לו אלרגיה. אותו אדם ישב בבית, נזקק לרופאים, נזקק לימי מחלה, נזקק אפילו לאשפוז, הרגל שלו נראתה בכי רע, והוא בעצם לא יכל יותר לעבוד ופוטר מעבודתו. ישב בבית, הסתכסך קצת עם האישה, לא נעים, ובסוף התגרש. הוא בא אלינו בסופו של דבר, בסופו של תהליך, כדי בעצם לברר מה הסיפור, זאת אומרת, מה גרם לו לכל זה. היה ברור שמשהו שם חיצוני גורם לו, ושעשינו לו טסטים, התברר שהוא אלרגי לאיזושהי מתכת מסוימת, וחיפשנו מה המתכת הזאת, איפה היא נמצאת, ומסתבר שביקשתי שהוא יביא את נעל הבטיחות שלו, היה שם איזשהו כפיס מתכת שמושתל בתוך הנעל, כדי שהנעל תהיה עמידה, כדי שאם ייפול עליו משהו לא יקרה לו נזק גדול ברגל. ומסתבר שהוא היה אלרגי לאותה מתכת,
והבן אדם הזה שבעצם למעשה איבד את כל עולמו, איבד את עבודתו, את הילדים שלו, איבד הכל, והכל בגלל מסמר קטן. זאת אומרת, לדבר הזה יש לא רק סטטיסטיקות, אלא מאחורי הסטטיסטיקות גם עומדים סיפורים אנושיים קשים. המקרה האחר זה אותו אדון שאני מראה לכם כאן כמה תמונות שלו, שהפנים שלו היו אדומות והצוואר שלו אדום, ועוד כמה וכמה אתרים בגופו היו אדומים ומגרדים ולוהטים, והוא נזקק לטיפולים. ובעצם הוא בא אליי ואומר לי, דוקטור, תשמע, עוד חודש ביתי מתחתנת, אני חייב שתוציא אותי מזה. אז לתת לו עוד משחה ועוד זריקה, זה לא זה. השאלה זה מה המקור. והמקור, אותו אדם היה מנהל עצמאי באיזשהו מפעל שמייצר לוידים. והחומר של הלוידים, שאתם מכירים אותם למשל מהמטבח, לוידי מטבח, לוידי עץ, בעצם החומר הזה גרם, החום שם גרם לדבק להתעדות, והעדים של הדבק שנשאו בחובם חלקיקים קטנים של אלרגנים של דבק מסוים, גרמו לו לאותה אלרגיה. ובעצם אנחנו הבחנו לו את אותה אלרגיה, ובעצם על ידי מניעת מגע, פשוט צינור היניקה שם פשוט שוכלל ועשה את היניקה שלו בצורה יותר נכונה, הוא יכל להמשיך לעבוד וגם להופיע לחתונה של הבת שלו בצורה יותר מכובדת. פרוגנוזה, השאלה של אוקיי, מה יוצא בסופו של דבר, מה הסיכוי של אותו אדם לצאת מהמחלת אור תעסוקתית, אז הסיכוי עד סוף שנות ה-90 לא היה גבוה במיוחד. היינו אומרים ששניים מתוך שלוש, אחד מתוך שניים, לא יצאו מזה. איכשהו יצטרכו להפסיק לעבוד. וההשלכה להפסיק לעבוד זה לא רק אוקיי, הוא מפסיק לעבוד. מה אנחנו עושים עם אותו אדם בין 45-50, שכל מה שהוא יודע זה תחום מסוים. או הסבת מקצוע בגיל 50, אנחנו ריאליים, זה לא קורה באמת. אבל החל סוף שנות ה-90 קרה משהו, התחלנו להבין יותר, קרו כמה הבנות של תהליכים, נקרא להם חיסונים, הבנו יותר את התהליכים, וגם נוצר איזשהו תחום שנקרא רפואת אור תעסוקתית, כלומר אותו תחום שישב איפשהו באמצע בין הכיסאות, בין רפואת האור והרפואה התעסוקתית, זכה לעדנה, וכמה וכמה מרכזים הוקמו בעולם, והתחילו להבין את זה, את התהליכים שקורים שם, התחילו לדעת איך להדריך את האנשים, מה לעשות, איך בכל זאת לשמור את העבודה, ומצד שני לא להזיק לבריאות שלהם, חינוך משופר, אמצעי מניעה יעילים יותר, ובסופו של יום אותם אנשים באמת יכלו לצאת מזה, להבריא, אבל גם מצד שני למצוא את אותו שביל זהב ולשמור את עבודתם. אז הטיפול הוא קודם כל הבחנה נכונה. אם תאבחן נכון, הבן אדם יחלים. צריך לדעת להכיר טוב טוב את האלרגנים בסביבת העבודה, לדעת את הפינסים הקטנים, איך להתאים את סביבת העבודה על ידי שינוי קטן, שבכל זאת אותו אדם כן יוכל לעבוד, אבל לא למורת רוחו של המעסיק, שלא יצטרך להשקיע סכומים גבוהים מדי כדי לעשות את אותם שינויים קטנים. אנחנו יודעים היום על להדריך לאנשים איך להתמגן נכון, האם צריך לשים חלוק כזה או כפפה מסוג אחר, אותו בן אדם יכול להמשיך לעבוד באמת בהשקעה קטנה יחסית. פה באה גם המרפאה שלנו לאותה עזרה. בעצם המרפאה שלנו לרפואת אור תעסוקתית היא כרגע המרפאה היחידה שעוסקת בנושא הזה בארץ, ובעצם ברדיוס של כמה אלפי קילומטרים, המרפאה השכנה הקרובה ביותר יושבת נדמה לי בפינלנד. זאת אומרת, זה מרפאות שהן יחסית נדירות, אנחנו באים עם איזה ידע ייחודי בנושא הזה, יודעים להדריך את האנשים, אנשים מופנים אלינו מכל רחבי הארץ, יש לנו את כל אמצעי ההבחנה, כל האלרגנים שראיתם מקודם, וגם כמו שתמיד אנחנו אוהבים להיות בקשר עם מרכזים אחרים בעולם, להתייעץ, להפרות אחד את השני, ובאמת בסופו של יום להביא משהו לטובת העובד.